אוקיי, אז על הבוקר קיבלתי אוכל לחדר, כן. בחיים שלי לא הזמנתי שירות חדרים, אבל זה כלול במלון, כי זה 5 כוכבים, אז כאילו, למה אני מצפה? זה צריך להיות כאילו בום. אז הנה ארוחת בוקר שלי, זה מהמם. אגב, סיפרו לנו שזה המלון שג'סטין ביבר שהה בו לפני כמה שנים כשהוא היה בלונדון, נראה לי לפני 2 שנים, שזה שווה ממש, כאילו, מה? אני, ג'סטין, למה אתה לא פה עכשיו? וחיכו לו מלא מלא מעריצות והיה בלגן, אני גם הייתי מחכה לו. טוב חברים, עכשיו אנחנו ביום השני, ואני פה עם אנדרה, שהיא ממש מתוקה, היא מרומניה, וגם אח שלה פה. היי! And אני אומרת באנגלית. ועכשיו אנחנו הולכים ללונדון איי, וכן, ממש ממש קר פה ויפה פה, והם ממש מתוקים. I'm telling my viewers that you are very sweet. Oh, you too. Thank you. We are so we have a big age, but we are childish. And yeah. This is so cool, yeah. Yeah. Like we talk you can dance in your language. Yeah. דיברנו על זה שכאילו היוטיוב אצלהם זה בדיוק כמו היוטיוב אצלנו, שיש את אלה שעושים תוכן חיובי ויש את אלה שעושים תוכן פחות כאילו שלילי, וגם שאצלהם יש את ה... כאילו היא ממש, היא כמוני כזה במדינה שלה. I love how Andra is looking at Michal, and Michal is talking so much, but Andra does it and says she's like, oh. I talked about the YouTube, that you know what we talked about. Yeah, about we are childish and our voice is like, hey, happy hair. I talked about the, you know, people that do good content. Yeah. And people that do like bad content. I know. This yeah. is happening in every country, I think. Yeah. It's not a problem, it's okay, we are doing what we love, so yeah. Right. So we can. כל כך יפה פה עם כל היונים. יואו, אימא, אני מאוהבת. אז בלונדון מסתובבים ברווזים ברחובות. כמו שאצלנו חתולים, אצלם ברווזים! איזה מתוקים! אלה החברים החדשים שלי, אני הולכת לעשות איתם קניות בבלק פריידיי. חברים, תראו איזה נוף מאלף, וכרגיל עידן לא יוצא מהפלאפון. אני מעלה סרטון. זה לא מעניין, תראה את זה. סרטון. אומייגאד, צנעים. אומייגאד, he loves you. Be careful. Hello. I'm here. טוב, חברים, אותנו סנאי. כל הכבוד, בקרנו. Let's see how close can I get. No, no. And he's doing his move. 1, 2, he's... בלם. Oh my god, oh my god. He's so scary. ברבורים! איזה ברבורים ענקיים! יש לה ציפור על הראש, אני מתה! אוקיי, אז הגענו לפארק שקוראים לו Winter Wonderland. יו, ממש כמו לונה פארק. תקשיבו, אני מתה על לונדון, אני פשוט, אני יודעת שאני אבוא לבקר שוב ושוב, ועכשיו אנחנו הולכים לאכול. טוב, אז אנחנו עכשיו באוקספורד סטריט. יש היום בלק פריידיי, סורי. וכן, ואולי נעשה קניות, אני לא יודעת. וכן, עידן נראה כמו חייזר. אני לא רוצה להגיד כמו מה אני באמת נראה. כי החכם לא הביא מעיל ביום הכי קר בלונדון. אז כן, חבל, כי יש לי מעיל נורא נורא יפה, שלחתי אותו אתמול, אבל לא, אני מבין. וואו, אז המעיל היפה לא רצה שתלבש אותו היום. כן? הפגנה בלונדון, חברים. יש פה הפגנה. הם עצרו את כל הכביש, יש פה פקק מטורף. על מה הם... זהו, הם הפסיקו את ההפגנה. וואו, זה היה ממש קצר. בארץ בדרך כלל ההפגנות...
לקנות זה מלא זמן, זה היה בדיוק 5 דקות. אה, הם עושים תורות? וואו, זה היה ממש קצר, הנה הם פינו את הכביש כבר. בואי. יש פה חדשות, מעניין מה הוא אומר. אז עכשיו אני בחנות הצעצועים הכי ענקית בלונדון. יש פה טריליון צעצועים בערך. אז אנחנו פה, איפה שהצעצועים של הארי פוטר. וואי, מטורף. יואו, אשכרה, אומייגאד, אומייגאד, אשכרה קוסם. איזה חמודה. אימא, איזה מצחיק בטרור. הנה הארי מלגו, אומייגאד. יואו, נדיר. די, זה לא אמיתי. זה גם מלגו. זה הרמיוני וארי. יואו, מטורף, ואפשר לשבת פה. הנה מקלות הקסם שלהם. יואו, זה פסיכי. וואי, כל הצעצועים האלה אשכרה מהסרטים של הארי פוטר. זה כמו, זה מזכיר את הפופ הזה. וואי, כמה מקלות קסמים. יא, שחמט שהוא שיחק. איזה נדיר. כל הדמויות שהיו בסרטים מהסרט הראשון, אני באלם. יו, זה נראה כל כך אמיתי. אומייגאד, איזה מסתובב. יו, you're like הרמיוני. זאת הקומה של הקריסמס. יש פה מלא מלא דברים לכבוד הקריסמס. גרביים. וואו, מטורף פה. איזה חמודות מוכנות לקריסמס הגמדות. תקשיבו, החנות הזאת לא נגמרת. היא כל כך ענקית. כמה קומות, איזה 8 קומות. זה פשוט גן עדן לצעצועים. אם אתם אי פעם באים ללונדון, אוב מיי גאד, פוקימון, אני לא מאמינה. יו. מישהו אי פעם ראה בתוך חנות צעצועים? היי. אוכל? כן, אשכרה יש פה בכל קומה מתוקים, ככה מאפים, זה עניינים, זה הזוי לי. צריך לעשות בארץ חנות צעצועים ענקית שבכל קומה יהיה אוכל. מלכת אנגליה מלגו. תראו איזה מטורפת היא. צריך לדרוך פה. אימאלה. ו... רגע, יש פה לשים יד. אמא, הוא מזהה אותי. איך הוא מזהה אותי? מה יצא, מה יצא? אוקיי, זה מי שאני. גד, מה קורה פה? תראו, אני בתוך הבועה הזאת. ביי! אומייגאד, פדינגטון בר. מי שנולד בתקופה שלי בטח מכיר אותו. למה תמיד הכל בלילה נראה הרבה יותר יפה? יאללה, תוביל אותנו הביתה. התחלנו והוא בפלאפון, כמה טיפוסי. טוב, אנחנו בתחנה... מה, אני ממש בודק, מה לעשות? בסדר. תמיד, מיכל, תיתן לי את הקופת הטלפון. זה לא שאני מביא אותנו הביתה או משהו, ומיכל לא יודעת מה לעשות, כן? הביתה, כולה למלון. בכל מקרה, אנחנו עכשיו ברכבת התחתית, איזה יופי. למה אין רכבת תחתית בישראל? תגיד, יש? אין, נכון? אין, חבל. כן, אז אחרי הליכה רבה ברחובות של אוקספורד, הגיע הזמן לחזור למלון. בואי, תקשיבו, בגלל שהיום זה הבלק פריידיי, אז היו כל כך הרבה אנשים בקניונים ובחנויות, וזה היה פשוט משוגע. כאילו, היה קשה לעבור. קניתי פופ לניקיטה של דדפול, ואני ממש מקווה שהוא אוהב אותו, כי אם לא אז... אני ממש אוהבת את דדפול, אז אני אקח את זה לעצמי אם הוא לא ירצה.